שלום, ברוכים הבאים לסרטון הכנה של שמן ריק סימפסון או מיצוי קנאביס. היום אנחנו נראה לכם בצורה הפשוטה והקלה איך מכינים מיצוי קנאביס בבית עם הכלים שיש לכם כמעט בכל מטבח. ואנחנו נעבור שלב שלב גם על הוראות בטיחות וגם על איך אנחנו עושים כל שלב כדי שתוכלו להכין כבר היום את מיצוי הקנאביס בבית. קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו נעבור על ההוראות בטיחות. כמובן, האזור שלכם שיהיה מאוברר. לפני שאנחנו מתחילים להכין, אנחנו צריכים לוודא שאין מכשירים פועלים עם להבה או ניצוץ, כדי שחס וחלילה לא יקרה לנו פיצוץ כזה או אחר במטבח. מה שאנחנו נעשה היום זו הכנה של 100 גרם קנאביס רפואי ברישיון כמובן. המיצוי הוא כמובן חוקי ומותר לכל מי שיש רישיון. כשיש לכם רישיון קנאביס, מותר לכם להכין את המיצוי. כמו שאנחנו מכינים מיץ תפוזים, אנחנו סוחטים את החומרים הפעילים שבקנאביס. ובואו נתחיל. לוקחים את הקנאביס הרפואי שלנו, נפתח אותו, נכניס אותו לתוך הבלנדר, ניתן לו קיצוץ קל כדי שהאלכוהול יכסה אותו בצורה טובה, אבל לא יותר מדי. מה שאנחנו בעצם רוצים זה לקחת מהטריכומות, מהחלק החיצוני של התפרחת, את החומרים הפעילים, כי אנחנו יודעים שיש לנו בערך 96% מכל החומרים הפעילים הם נמצאים בתפרחת. אז אנחנו ניקח את הבלנדר שלנו, נפעיל אותו על מהירות נמוכה, וניתן לזה מספר שניות. תוך כדי זה שאנחנו מעט מנערים אם צריך את הבלנדר, ואם יש לכם מוט שאתם יכולים להכניס בחלק העליון כדי להרבל, אז מצוין. הגענו לשלב ההשריה. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את הקנאביס ואנחנו נכניס אותם לתוך הבלנדר שלנו. להכנה של 100 גרם, אנחנו נצטרך בערך כליטר של אלכוהול. מה שאנחנו נעשה זה נסגור את המיקסר שלנו. אנחנו נפתח את האלכוהול שלנו. כמובן שכשאנחנו קונים אלכוהול, אז אנחנו צריכים לוודא שהוא עשוי מחיטה והוא ראוי לשתייה. אנחנו נתחיל לשפוך בקבוק אחד פנימה. וניתן לו ערבול קצר כדי לראות כמה להוסיף. בקבוק אחד זה כ-750 מיליליטר. בערך שליש מהבקבוק השני. כל בקבוק מהסוג הזה יש 750 מיליליטר. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה ניתן לו בלינדור קטן, ערבוב קטן. את שלב ההשריה אנחנו עושים למשך כ5 דקות. מה שאנחנו רוצים זה בעצם את החומרים שנמצאים בטריכומות של הצמח, כלומר בחלק החיצוני. כל זמן יותר ארוך מ5 עד 10 דקות, מה שאנחנו נקבל זה יותר חלקי צמח במיצוי שלנו. הדבר הזה פחות רצוי, אנחנו רוצים את המיצוי שלנו כמה שיותר נקי, רק את החומרים הפעילים, כמה שזה אפשרי. אז מה שאנחנו עושים זה כל בערך דקה, בגלל שהתפרחת שוקעת לחלק התחתון, אנחנו ניתן כמה פולסים כדי שהיא תעלה למעלה, וניתן לאלכוהול לתפוס יותר מנפח התפרחת. זה הכל, אנחנו נותנים כמה פולסים קטנים, התפרחת מתערבלת חזרה,
ואנחנו ניתן לזה עוד דקה לנוח ונעשה את זה שוב. עברו 5 דקות, מה שאנחנו נעשה עכשיו זה ניתן כמה פולסים לבלנדר כדי להעלות את כל מה שיש לנו בתחתית, את כל התפרחת ששקעה, ואנחנו ניקח מסננת לסינון ראשוני בקוטר של הקערה שיש לנו מתחת, ואנחנו נתחיל בעצם לסחוט את התפרחת. כדי לסחוט את זה כמו שצריך, כי אנחנו רוצים את כל מה שהאלכוהול הוציא, אנחנו יכולים לסחוט את זה עם כמה כלים. אחד מהם זה פשוט מריץ סיליקון, ואנחנו נתחיל בלדחוס, וכשאנחנו דוחסים, אז מדי פעם אנחנו גם נהפוך מעט את התפרחת שחוסמת את החורים, ואנחנו נבצע את הפעולה הזאת שוב ושוב. מה שאנחנו עושים זה דוחסים כמה שיותר, סוחטים כמה שיותר את התפרחת כדי להוציא את כל האלכוהול, עד שאנחנו רואים שהתפרחת יבשה כמה שאפשר. אם דחסתם ואתם רואים שכבר לא יוצא אלכוהול, תנסו להפוך מעט כדי שזה יצא מהחורים, ולסחוט שוב כמה שיותר. מה שנשאר, בגלל שיש לנו מחסור בישראל, אז אנחנו ניקח ונשים את זה בצד ונבצע השריה של בין חצי שעה לשעה, לא יותר, וננסה להוציא מזה עוד כמות של שמן. אחרי הפילטור הראשוני, מה שאנחנו עושים זה אנחנו משתמשים בפילטר קפה. פילטר קפה הוא באזור ה-20 עד 25 מיקרון, מה שאומר שאנחנו נסנן כמה שיותר חלקי צמח. אנחנו נשתמש בכמה צנצנות כדי לעשות את התהליך הרבה יותר מהיר, וכל מה שאנחנו נצטרך לעשות זה להשתמש או בקערית עם אזור שאפשר לשפוך, או שאתם יכולים לקחת מצקת פשוטה, ונשים בפילטר. אנחנו נמשיך לפלטר עד שנסיים את כל הנוזל שלנו. השלב האחרון בסינון, אנחנו נרים את הפילטר קפה שלנו, נשתמש בכפפות ניטריל שאינן מסיסות באלכוהול, והצעד הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא רוצים ששום חלקי צמח מתוך הפילטר קפה ייפלו לתוך המיצוי. מה שזה אומר זה שאנחנו נשים יד אחת מתחת לפילטר קפה ואנחנו נסחט בעדינות בהתחלה, ואחרי זה אנחנו קצת נגביר, תוך זה שאנחנו שומרים שבוודאות שום חלקי צמח לא נכנסים לנו לתוך המיצוי. שימו לב, בעדינות. חשוב שאנחנו שמים לב שהפילטר קפה לא נקרע,
ככה זה אמור להיראות. סיימנו את שלב הפילטור, ומה שקיבלנו זה נוזל שמכיל אלכוהול ושמן קנאביס. מה שאנחנו נעשה עכשיו בצד הזה זה בעצם להפריד בין האלכוהול לבין שמן הקנאביס. אנחנו נשתמש בשיטת בן מרי עם פלטת חימום ללא להבה גלויה. ניקח 2 סירים או סיר וכלי פיירקס, ואנחנו נמלא את הסיר התחתון במים עד למחצית הגובה של הכלי העליון. בשלב הבא אנחנו נחכה שהמים בחלק הפנימי ירתחו. מים רותחים ב-100 מעלות, מה שזה אומר שתהיה לנו ירידת טמפרטורה לכלי העליון של עד 20%. זאת אומרת, אנחנו נהיה בטווח של אידוי האלכוהול. אנחנו רוצים להגיע לטמפרטורה שבין 78 ל-83 מעלות. זו הטמפרטורה של אידוי האלכוהול. מה שאומר שאנחנו נעדה רק את האלכוהול וישאר לנו מיצוי קנאביס בלבד. עכשיו אנחנו ניקח את הנוזל שלנו ונשפוך אותו מתוך הסיר העליון. אנחנו לא חייבים לשפוך את כל הנוזל בבת אחת. ואז אנחנו נחמם אותו הרבה יותר במהירות. ברגע שאנחנו נוריד כמחצית מהנוזל, אנחנו נוכל להוסיף עוד כמות ולהמשיך. אנחנו בשלב הרבה יותר מתקדם של אידוי האלכוהול, בערך 90% מהאלכוהול כבר אידנו. מה שאנחנו רואים זה שהשמן הפך להיות הרבה יותר צמיגי, ואנחנו רואים את הבועיות הקטנות של אידוי האלכוהול שיוצא מתוך המיצוי. בשלב הזה אנחנו נעביר את המיצוי עם מעט האלכוהול לכלי יותר קטן, ואנחנו נמשיך בצורה ישירה על הפלטה. מה שאנחנו עושים בשלב הזה, אנחנו מוציאים את השמן עם הקערית וסופגים את האדי מים ואת הנוזלים שיש לנו על הכלי, כדי שלא ייפלו לנו לתוך המיצוי, ואנחנו שופכים אותו לתוך הכלי הקטן. כשהמיצוי מצטמק לנו, אנחנו רואים יותר ויותר תסיסה חזקה של האלכוהול. הבועיות הקטנות האלה אומרות שהאלכוהול מצטמצם לנו יותר ויותר, והשמן הופך להיות הרבה יותר צמיגי, יותר מסילן אלא לכיוון הזפת, וזה השלב שאנחנו רוצים להתחיל להסתכל טוב מאוד על מתי הבועיות הקטנות נעלמות. מתחילות להופיע לנו הבועיות הגדולות. הגענו לשלב הסופי, כל האלכוהול התאדה לנו ונשאר לנו רק מיצוי. בשלב הזה אנחנו יכולים או לקחת את השמן או לבצע תהליך דקארב. כדי לאסוף את השמן אנחנו נעזר במזרקים, נטה את הכלי שלנו לצד אחד, נעזר במרית כדי לקחת את המיצוי לאזור אחד ונשאב מזרק. בשלב הזה אנחנו לוקחים את המזרק
אחרי שהמיצוי נמצא בפינה, מכניסים את הפייה לחלק הפינתי ומתחילים לשאוב. הגענו לשלב הסופי, משכנו עם המזרקים את המיצוי שלנו. יצא לנו בערך 100 גרם של תפרחת, כ-14 גרם, 13 גרם במזרקים ועוד גרם אחד בערך בתוך הכלי. עכשיו אנחנו יכולים להתחיל ליטול את המיצוי קנאביס על פי פרוטוקול, לפי שלב ההתנסות, הסתגלות ופיתוח סיבולת. שיהיה לכם המון בהצלחה. אנחנו מקווים שהמדריך הביתי והפשוט הזה עזר לכם. שלום לכם, אני משה מנקין, מנהל קבוצת שמן ריק סימפסון ועמותת טיפות של תקווה, העוסקות בקידום והעלאת המודעות לשילוב הטיפול בשמן קנאביס לישראל. אנחנו מזמינים אתכם להיות חלק מהקהילה שלנו, להיכנס לקבוצת הפייסבוק ולקבל את כל המידע שאתם צריכות וצריכים. כמו כן אנחנו נשמח אם תעזרו לנו להפיץ את המידע הזה, גם את סרטון ההכנה וגם את המידע הרב שנמצא בקבוצה. אנחנו מאחלים לכם המון בהצלחה ובריאות מאיתנו בצוות שמן ריק סימפסון ישראל ועמותת טיפות של תקווה. כל טוב.